בוקר טוב, יום חמישי, מסכת בבא בתרא, דף קמ"ב. אמרה מביאה מחלוקת לגבי מזכה לעובר, אם קנה או לא קנה, איך שתלד, אם קנה או לא קנה. והנה, יש מקום להתלבט האם הדיון הזה הוא על כל דבר שלא בא לעולם, או דווקא בעובר כי יש לו איזה משמעות. במסכת יבמות, כאן אצלנו בגמרא מבואר שרב נחמן סובר של מזכה לעובר לא קנה, אבל אם הוא אומר לכשתלד, קנה. רב הונא אומר שגם לכשתלד לא קנה. ביבמות ישנה מחלוקת על מקנה דבר שלא בא לעולם. האם דבר שלא בא לעולם שרב הונא סובר שקונה, ורב נחמן סובר שלא קונה. אז לכאורה אין קשר בין המחלוקות, הן באמת סברות הפוכות, כמו שתוספות אומר. מחלוקת אחת היא על הקניית דבר שלא בא לעולם, המחלוקת השנייה היא על לדבר שלא בא לעולם. אבל הדבר המעניין הוא, מה נפסק להלכה? הרשב"א מביא שרבי גאון פסק כרב נחמן, שמזכה לעובר לכשתלד, קנה, אבל מצד שני הוא פסק שאם הוא אומר, אם תלד, מצד שני הוא פסק שאם תלד אשתך נקבה, אני רוצה לקדש אותה, אז הוא פסק שהיא לא מקודשת. למה? כי מצד אחד אמנם מקנה לעובר קנה, אבל קידושין זה לקנות את העובר, זה דבר שלא בא לעולם. יוצא שכן, הסברות הן הפוכות. ואנחנו פוסקים כמו רב נחמן בכל הדברים. כלומר, מצד אחד דבר שלא בא לעולם לא קנה, מצד שני, לדבר שלא בא לעולם כן קנה. אבל הרשב"ם סובר שבאמת רב נחמן סובר שעובר זה דבר שבא לעולם. רק שהוא לא יכול עוד לקנות עד שהוא ייוולד. וכך גם אומר התוספות ריד. כלומר, נכון שרב נחמן סובר שאדם לא יכול להקנות דבר שלא בא לעולם, אבל זה רק בדברים שהם לגמרי לא באים לעולם. אבל במזכה לעובר לכשתלד, הוא סובר שהוא קנה, כי כבר יש עובר. לפי זה, כמובן, אם אדם יגיד לעובר, אם אשתך תלד עובר, אני רוצה לקנות אותה לאישה, אני רוצה לקדש אותה, לכאורה זה יועיל. אם כן, יש כאן בעצם מחלוקת פעם בנקודה הזאת. ורב הונא סובר שעובר הוא דבר שלא בא לעולם, למרות שהעובר נוצר. אז זה המחלוקת. האם באמת עובר הוא דבר שבא לעולם, או דבר שלא בא לעולם. כמובן, הנפקא מינה היא עצומה. מה יהיה הדין באדם שיקנה לילד שעוד לא נולד? הוא אפילו לא עובר. האם במקרה כזה רב נחמן יסבור שמועיל או לא מועיל? כך באמת ביארו רבותינו. כמובן שיש איזה ים של דיונים בנושא הזה. אני רוצה לגעת בעוד נקודה אחרת. האם כש מעמדו של העובר אחרי שהוא נולד, האם מעמדו של העובר אחרי שהוא נולד, האם יכול להיות שהיה שלב מסוים שבו הנכסים היו הפקר, נניח במקרה של גר, ואחר כך פתאום העובר יורש את זה? זה דבר שקשה להבין. הגמרא בהמשך נוקטת כדבר פשוט, שלעולם העובר מת לפני כן, לפני האימא, ולכן ולכן העובר לא יורש את אמו, לרשת את להוריש לאב. מה אומרת? אבל שיש הבדל בין מיטה טבעית, זה גמרא מסכת אחרת, מסכת ערכין, לבין מיטה של הריגה,
שאז האימא מתה תחילה. זה רק הבחנה שחשוב להזכיר אותה. נעצור כאן.